אשדוד, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש אשדוד, בשיעור מחכים מאוד, חשוב מאוד. שיעור, איך אמר לי מישהו, אל תגיד חשוב מאוד, מחכים מאוד, חשוב ביותר. אמר לי, אני יכול להעיד עליך ואני בן 50 פלוס. שכל שיעור שלך זה תוספת חדשה, זה להחכים מחדש, זה להבין מחדש, זה לחשוב מחדש, והכי חשוב, לחשב מסלול מחדש. וזה מאוד שמח אותי לשמוע איש מאוד יקר, מאוד יציב, מאוד עמיד, מאוד נחשב, מאוד חכם, שמחמיא לשיעורים, וזה נותן לך כוח והרבה כוח להמשיך קדימה. אבל כשהוא אמר לי את זה בשבוע שעבר על לחשב מסלול, אז זה גם לי עשה איזשהו משהו לחשוב על נושא חדש, במיוחד שאני מגיע לעיר אשדוד, שפה תמיד זה שיעורים שאיתם אתה מסיים את השבוע או מתחיל משהו חדש, במיוחד על נושא כזה, על מה אני מדבר. אני תמיד מקדים בשיעורים שלפני שאני נותן את השיעור. לצערי, דוד, אנחנו בהרבה דברים אנחנו עושים חשבון. להרבה דברים אנחנו מחשבנים. אנחנו חשבנים לעבריין, שלא לטעות איתו במילה. אנחנו מחשבים חשבונות כמה הוצאנו החודש לאישה. אנחנו מחשבנים חשבונות כמה צריך לשלם על הלימודים של הילדים וכמה עכשיו זה יהיה סוף חודש, כמה, הכל חשבונות. כל בן אדם בסוף גם עושים איתו דין וחשבון. אחד המקצועות היום בעצם שיש אותם גם בתלמודי תורה זה חשבון, כי בסופו של דבר, כל דבר בחיים זה חשבונות. הכל זה התחשבנות. אבל מילה חשבון באה מהמילה לחשוב, מהמילה חשב. ובעצם זה שורש של המילה מחשבה. מי שחושב נכון, החשבון שלו נכון. מי שעושה חשבון נכון, בסוף החשבון שלו נכון. ועל זה בעצם באה התורה ומלמדת את כל אחד ואחד מאיתנו. כדי שבסופו של דבר נשב ונעשה חשבון שנהיה בו זכאים, או נהיה בו מחייכים, נהיה בסוף החשבון שמחים, ושנקבל את החשבון הזה לא נהיה חייבים. על זה אומרת התורה, סוף מעשה במחשבה תחילה. נכון, זה 4 מילים, לא יותר. אבל זו תורה שלמה. אומרת התורה, אומר הרב במקום פה, בקו הישר. אומר הרב, נכון לו לאדם שיהיה בוכה מעט ובתחילה, ומחשב ויודע ומבין. הוא משכיל לדעת שטוב לו לסיים בתחילה ואפילו תמורת בכי, שבסוף תהיה בכי הזו בתחילה תהפוך לתהילה. אומר, ואם לא, יהיה בטוח אותו אחד שכאשר נכנס לעבירה או לכל צרה אשר אינו רואה בה, ידע שבטוח לו שמן הבוכים יהיה סופו. אומר קו הישר, דוד, אם אדם היה מבין, משכיל, פותח את הראש, לדעת, כל דבר ודבר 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 שאתה עושה, אם היית מפעיל את קו המחשבה, אם היית מפעיל את חוט המחשבה, אם היית מתחיל לחשבן ולוקח חשבון ולוקח מחשבון, דע לך, אתה היית בסוף צוחק, אתה היית לסוף מחייך, אתה היית אולי עכשיו טיפה סובל ובוכה, אבל בסוף היית מעלה חיוך על הפנים. למה? סוף מעשה למחשבה תחילה. אומרת התורה, אומר רבי נחמן מברסלב, אומר הרב במקום, תורה למה ניתנה? למה ניתן תורה? אומר ללמדך תורה, שתורה היא מלשון הוראה, מלשון מורה, כמו מורה. התורה היא מורה דרך. אם אתה לא מורה דרך נכונה, מת אתה בלכתך. איפה הכניסת המילה מת בין תורה למורה?
שאם תיקח את אותיות תורה ואותיות מורה, מלשון מורה, מם וטף הם האותיות היחידים היחידות שהן לא תואמות. אם לא תיקח את התורה בתור מורה, אתה מת. אבל אם איתה תיקח את התורה בתור מורה, אתה לא מת, אתה חי. כל התורה, דוד, רבי יצחק, כל התורה הזאת רבינו, רבי דוד, ניתנה כדבר אחד. ללמד אותך, תלמד מהטעויות של מי שכתב כאן, מי שכתוב כאן. השם נתן לך תורה, שתלמד מהם את הדרך הטובה. שכתוב נוח בתורה, למה כתוב נוח? תלמד מהמעשים שלו. שכתוב אברהם בתורה, תלמד מהמעשים שלו. שכתוב שרה, תלמדי מהמעשים שלה. תראי איך שרה סיימה. ישימך אלוקים שרה, רבקה, רחל ולאה. לא יהיה כתוב ישימך אלוקים כבר רפאלי, נועה קירל ואגם בוחבוט. לא. למה? כי סוף מעשה, מחשבה תחילה. ששרה עשתה מעשים, היא חשבה לפני שהיא עושה, מה יצא מהמעשים שלי? האם זה מעשים שהשם ישמח בהם? אם הוא ישמח בהם, כל עם ישראל יקרא על שמי. אבל אם הוא לא ישמח בהם, אני קלה ועבודה, אני כלום בעולם. אני אבכה. על זה אומר רבי נחמן, ניתנה התורה לישראל ללמוד ממנה מורה, הוראה, ללכת בדרך הנכונה. לכן גם רשעים רשומים בה, ולא רק צדיקים. למה בתורה לא רשום רק טוב? היית רושם רק טוב. רק חסד, רק טוב. למה אתה רושם גם רע? תרשום רק צדיקים. בימך כולם צדיקים. כף זכות, כף זכות. הכל טוב, הכל, כולם טובים, כולם צדיקים. לא, בתורה לא כתוב את זה, ישו. לא. בתורה כתוב גם רע, גם רשעים, גם כאלה שהיו טובים ונהיו רעים, כאלה שהיו רעים ונהיו טובים. גם את זה כתוב, והרבה כתוב. למה? כדי שאנחנו לא נהיה כאלה. כדי שנלמד, לא הולך בדרך השנויה במחלוקת, לא הולך בדרך הזו. כל התורה היא סוף מעשה, מחשבה תחילה. לפני כמה ימים ישבתי, ביבנה הייתי בשיעור. מתברר שאחרי השיעור הזה, מימיני, משמאלי, מקדימה, טוב שזה לא היה מחבואים, כי מאחורה לא היה אף אחד אחריי, אבל מלפניי ומצדדיי ישבו מאמרים. ואת השיעור הזה דיברתי אותו שם. ואני מה אמרתי? אמרתי כמה טיפשים הם אותם אנשים שהולכים למקומות של הימורים. פתאום הפרצוף שם ככה נראה. אמרתי למה הם טיפשים? כי מתוך מיליון אנשים רק אחד הרוויח. לא מתוך 100, מתוך מיליון. זאת אומרת, 999,999 איש, שזה אחד חוץ מהמיליון, כולם הפסידו. אז אם אתה יודע שבסוף הקזינו אתה תפסיד, ומאזה שנכנסת לקזינו, מה קורה? הרי קזינו זה כמו גזע. לגזע יוצאים ענפים, מהענפים יוצאים עלים, מעלים יוצאים פירות. הנכנס לקזינו זה גזע. המפסיד בקזינו מפתח על ענפים. אחר כך הוא מלווה בריבית, זה העלים. ואחרי שהוא מפסיד את הבית ולוקח בריבית, יש את הפירות שהוא מתאבד. או בורח. או מפרק את הבית. או הבית מתפרק. או הכל מתפרק. או הכל ביחד. למה? כי סוף מעשה במחשבה תחילה. הרי אתה רואה שכבר היית בקזינו, והפסדת בקזינו. אז למה אתה חוזר לשם? כי רבנו, אני רוצה להחזיר את מה שהפסדתי. טיפש! תורה לא ניתנה לטיפשים. תורה ניתנה לחכמים שלא יעשו מעשה הטיפשים וישובו אחריהם. ואתה שכבר עברת על חייך את התורה, למדת בחייך שזה דבר היום ונורא קזינו. למה אתה חוזר לשם? אני מכור. מה זה אני מכור? לך תתפלל, לך תתמוד, לך תתאפלק, לך תבכה להשם. אל תלך, די. אתה רואה שכל מי שנכנס לאימורים, דוד, בסוף, או שהוא נהיה חייב בריבית, או שההורים מתפרקים בריאותית, או שמוכרים את הבית, מתפרקים זוגות, ילדים נשארים עניים. אני יכול לתת לך פה 100,000 סיפורים על מאמרים. ששום דבר טוב לא יצא להם מהחיים.
ואין להם זמן, אין להם זמן איכות עם הילדים, ואין להם זמן חיות עם האישה, ואין להם כלום, וחוץ מסיגריות וסמים ואלכוהול ושיח אחד גדול, וחברה רעה, וחברה שתחרותית, וחברה קנאית, ואנשים רעים. מה עשית? למה נכנסת? למה לא חשבת? לפני חודש ישב אצלי בחור, ניסיתי הרבה פעמים בחיים לעזור לו. היום אני לא יכול לעזור לו, ואין לי מאיפה לעזור לו, אבל ישב ספר לי כמה הוא טיפש, כמה הוא מטומטם. אמרתי לו, מה קרה? היה לי משעמם, רבתי עם אשתי, שקיבלתי הודעה, בוא למשחק, יש אולדם היום ב-10, באיזה דירה. ומה, הלכת? הלכתי. מה אני עושה? לא חשבתי. מה קרה? היה לי 20,000 בצד, עד שפעם ראשונה אספתי בחיים, אספתי בצד 20. ו? 20 הפסדתי ב-20 דקות, ו? ו-50 משכתי בריבית עד יום ראשון עם ריבית של 5%, של 10% עד יום ראשון. אני צריך להחזיר 55,000 שקל ביום ראשון. אם אני לא אחזיר, יהרגו אותי. ויש לך מאיפה? לא. ההורים שלו כבר נגמרו ממנו. אשתו כבר לא יכולה לסבול אותו. הילדים שלו כבר נהיו מסכנים ממנו. למה אתה לא חושב? איפה המוח שלך? אתה יודע שמשם יוצא רק רע, למה אתה נכנס לשם? תדעו לכם, בחור שמתחיל לעשן גרס, לא עלינו, זה רוב הדור היום כזה, בחורה שמתחילה לעשן ירוק, תדעו לכם, מהירוק הזה לא יוצאים, מהירוק הזה מגיעים עוד לשחורים. אי אפשר כמעט לצאת ממי שמתמכר ומכור לגרס וג'וינטים ופייסלים וירוקים. ואז הוא מצטער על זה כי משלם הרבה כסף, זה דופק לו את המוח, זה דופק לו את הבריאות, זה הורס לו את הזוגיות, זה הורס לו את הזרע, זה גומר לו את המוח, זה שורף לו את המוחין. בשביל כמה דקות שהוא מרגיש, היום אנשים מספרים לי, שדיברתי, התחננתי אליהם. אומר לי, אם אני קם בבוקר ואני לא דופק כמה שחטות הרב, אני עצבני כל היום. אבל היית עצבני לפני זה? הוא אומר, לא, היה פעמים שהייתי מתעצבן, וזה היה מרגיע אותי. היום אני מתעצבן אם אני לא, אני מכור. למה לא חשבת על זה בהתחלה? למה לא לימדו אותך שמלכתחילה אל תיגע בזה? הרי עכשיו אתה בסוף, תראה את הסוף המר שלך. אתה יודע למה הסוף מר לך? כי לא הייתה מחשבה בתחילה. סוף מעשה. הסוף של מה שיהיה איתך, זה בעקבות אם חשבת בהתחלה, לאן זה יוביל אותך. אני, יום שלישי ישבתי באור יהודה אצל יוסי ב... מסעדה. ישב איתי בחור, ההורים שלו נגד האישה. האחות הכי קרובה אליו נגד האישה. החבר הכי טוב שלו נגד האישה שהוא יוצא איתה. הרב שלו המליץ לו לא ללכת עם אותה אישה. בבית מתחננים אליו, עזוב, זה לא בשבילך. אין אחד שאפילו מגבה אותו שזה טוב לך. לשיעורי תורה הוא פחות מגיע, מדבר מסריח, לא שומר כבר נגיעה, ירד רוחנית, נוסע למקומות לא מקומות, מתנהג לא כמו שהוא, נכנס לדיכאונות, הולך לרבנים מחשפים בנתיבות. הבן אדם ירד מהפסים בשלושה חודשים. אומרים לו, אח, פתח את העיניים, תראה איך היא מתנהגת, איך היא מדברת. אתה תסגור עכשיו את המסגן, שבת, לא מעניין, סגור, דתי הוא. לא, תגיד לי. לא עדיף לך לפקוד חודש, חודשיים, שלוש, לעזוב ולמצוא משהו טוב מאשר לחייך לנו עכשיו, להילחם בנו עכשיו, להגיד שרק אתה צודק, ללכת על זה עד הסוף, ובעצם אתה תלך על זה עד הסוף, ועוד כמה חודשים שתתחתן, שם יתחיל רק הסוף שלך כל החיים משם. לאן אתה הולך? לאן אתה רץ? במי אתה נלחם? אתה לא רואה כל העולם אומר לך לא? אתה לא רואה אתה בעצמך לאן הגעת? ישבתי עם בחור לפני שבוע, רבי יצחק. בחור כבר התגרש פעם אחת. הכיר מישהי. מדברת אליו דוד בסתום את הפה שלך, אומרת לו, שב, שב, בוא, כך, כך. לא, תגיד לי, אל תגיד לי שאתה מתחתן איתה גם, כן או משהו? אל תגיד לי שאתה מתחתן איתה. לא, למה רבנו עזב, היא לא, היא בסדר. אמרתי לו, מה בסדר? ככה מדברים לגבר, סתום את הפה שלך, בוא, שב, שב. בוא, תגיד לי, ככה מדברת לך תמיד, תגיד את האמת. הוא אומר, כן. תגיד לי, מה עוד אני אומר אתך? אתה יכול להגיד לי, אומר לי, כן, אני אומר, יש לך מזל שאני לקחתי אתכם, לא אני לקחת אותך, מי ייקח אותך?
מי ייקח אותך? תגיד לדעת שלקחת אותך, עשיתי לך טובה שאני, אני עושה איתך חסד כל יום. אמרתי לו, זה אתה לא חתן? כאילו, לא יודע מאיפה יצאת. אתה הולך להיכנס לבור יותר עמוק, אתה משוגע? למה? הרב, איך אתה יודע, איך אתה רואה את זה? אמרתי, אני לא רואה ולא יודע. אתה שם בפניי עובדות, אתה שם בפניי דברים, אתה שם בפניי ראיות. עם העובדות והראיות, איתם הולכים לבית משפט, לקבוע את הדין, לחרוץ את הדין. ועם הראיות והעובדות שאתה מראה לי, שהיא פותחת פה עליך, מתחצפת אליך, עונה לך, לא מכבדת אותך, מקנטרת, מתלוננת, משפילה אותך, זה רק תחילת הסוף שלך. מה באמת, רבן? מה זה מה באמת? אתה לא חושב? כל הנפילה של האדם בחיים, שהוא לא מפעיל מחשבה, אם הוא היה מפעיל מחשבה, היה ליבו שלם, אומר רבי נחמן. אם היה האדם מפעיל מחשבתו, הוא מפעיל שכלו וחושב בהיגיון ושכל, היה גם ליבו שמח. אם אדם מפעיל את השכל, בסוף הלב שלו מחייך, הפרצוף שלו מבסוט. תפעיל את השכל, תפעיל את המחשבה. אתה הולך לעשות קניות היום, אתה יודע שיש לך 1,000 שקל. אז אתה מחשב, זה בערך 130, אם זה בשר, 200, זה. למה? כי אתה לא רוצה פדיחות בקופה, שיעלה לך 1,400, יש לך רק 1,000. אז אתה בערך אומר, זה עלה לי עכשיו 32-80, אתה אומר, אלא 35. זה וזה וזה, אז אני יודע שמ-1,000 יישאר לי 60-70-80 עודף. כשאני אבוא לקופה, אני יודע שקניתי מה שצריך, בכמות שצריך, בסכום שיש לי. למה? כדי שבסוף בקופה אני לא צריך להוריד מוצרים ולהתבייש וללכת ולהחזיר. למה? סוף מעשה במחשבה תחילה. כל דבר בחיים, אל תתחיל אותו, שמה לא תדע איך אתה מסיים אותו. ואם אתה מתחיל אותו, רק בתנאי שאתה יודע איך תסיים אותו. זהו. למה אתה מתחיל מה שאתה לא יודע איך ייגמר? ואם אתה יודע כבר איך זה ייגמר מההיסטוריה של אבותינו ורבותינו, אז למה אתה חוזר אחרי הטעות שלהם? האדם הכי צדיק בתורה, צדוקי, היה קדוש שבקדושים. לא היה קדוש כזה. התחבר לחברה רעה, הפך להיות כופר בתורה. אתה מתחבר לחברים רעים, אני אומר לך, אל תתחבר אליהם. למה אתה מתחבר אליהם? לא, לא, אני לא תראה אותי ככה, אני חזק. אני דתי ואני מאמין ויש לי אמונה ואתה תתפרק. רבנו, אתה שלילי. אני לא שלילי, אתה תתפרק חיים שלי. אתה תתפרק. אל תתחבר לחברים, אתה תתפרק כפרה. רבנו, אני לא כזה. אני לא מאשן ואני לא עושה שטויות. רבנו, אני יש כיפה מעלה. יש אבא שבשמיים כפרה עליו. אני אומר לך כפרה עליך. אל תתחבר לחברים האלה. עזוב, אתה שלילי. אני לא שלילי, אני רואה את הקדימה בלי רוח הקודש. מהחיים, חיים שלי, אל תתחבר אליו. סמוך עליי. אני לא, אל תתחבר. שטויות, אתה לא, עם כל הכבוד, רבנו, אתה שלילי מדי. אתה צודק, אני שלילי. שתהיה בריא כפר עליך. רק אמרתי לך, אל תתחבר. 3-4 חודשים עברו דוד. הילד מעשן סיגרות כמו קטר. יש לו פתאום חברה. פתאום הוא נותנים לו איזה עניין בשביל שלו כמה שקלים, בשביל לקנות קצת בגדים בזרה. ברנואר, במותגים. אז מה הוא עושה? הוא קצת מעביר ממקום למקום, איזה שקית קטנה למישהו. אז הוא מקבל עמלה. תגיד, אתה משוגע? אמרתי לך, אל תתחבר לחברה רעה. תראה מה נהיה ממך. עכשיו מה הוא אומר לי? אל דגן לא יתפס. טיפש כמוך. יש אחד שלא נתפס בסוף. יש אחד שהקדוש ברוך הוא לא דאג שהוא יתפס על המעשים שלו. הרי על ראש הגנב, בוער הכובע, בסוף יתפסו אותך, תפסיק. אנשים התחננתי אליהם, תפסיקו להחזיק בית של הימורים, תפסיקו לעשות את הבטים והטקססים, די. יום אחד יתפסו אותך, העורכי דינים שתשלם, השנים בבית סוהר שתישב, אתה תצטער, תחשוב. עדיף להרוויח מעט, לחיות בכבוד, מאשר להרוויח הרבה ולשלם אחרי זה פי שתיים מה שהרווחת הרבה. למה? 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 תחשוב, אני אוהבת אותו, הרב. נו, אז מה אם את אוהבת אותו? אבל הרב, אני אומרת שהוא... נו, אז מה אם את אומרת? אני אומר לך שההיסטוריה והמעשים שלו, ומניסיון חיים אני אומר לך שאת תיחשלי. אבל הרב הוא... מה, זה עבודה שלו, זה לא עבודה.
אבל הרב הוא קצת, הוא מדי פעם, אבל זה לא בסדר מדי פעם. את ילדה טובה. תפעיל לי שכן. הולכת ראש בקיר. תעזבי אותו. אם אני אעזוב אותו, אני אמות, עדיף לי למות, אני לא יכול לדבר, אני אמות. עדיף שתמותי עכשיו. עדיף שתמותי, תקשיבי לי. מאשר שכל החיים מתיחים מתה. כי למות פעם אחת זה קל מלחיות חיים מת 120 שנה. למה הרב אומר? כי סוף מעשה במחשבה תחילה. היית רוצה שהבת שלך יהיה לה מחר גבר כמו שיש לך? תראה, למה את מגמגמת? אם הוא היה כזה בחור טוב, אז היית אומרת לי ברור. ואם את כזו מטומטמת 100, אז גם היית אומרת לי ברור. אבל את תראה, את לא מטומטמת 100. את קצת מטומטמת. ואת לא כזה מפגרת עד כדי כך, ואת לא כזו עיוורת. את מגמגמת שאני אומר לך שיהיה לך לבת שלך כמוהו. למה? למה? למה הבת שלך טובה ממך? למה את לא טובה? את פשוט עכשיו המוח שלך שרוף. הלב שלך בוער. אתם יודעים למה הלב מתחת למוח ולא הפוך? אחד המפרשים אומר שהלב בוער, המוח נשרף. זה כמו לשים בלב לבא, והמוח זה, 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 זה המחוות. מה שבסוף מבשל לך את הכל, זה הלב. לכן הלב מתחת למוח. כי הוא מבהיר את מה שיש למעלה. אם אתה תניח את הלבה בלב, אתה תראה שאתה לא תשרוף את המאכל. אתה יודע בדיוק איך לבשל אותו. שאתה יודע, שים את הלב שלך במקום הנכון, פה קצת להעביר, פה קצת להוריד, עכשיו לחבות. שאתה יודע איך לשחק עם המנגנון של הלב, מתי להגביר, מתי להוריד, לדעת מתי, אתה תדע שבסוף המאכל שיש לך לא יישרף. כי אם אתה תשים הלבה גבוהה, ותשים את המאכל, יישרף לך האוכל, יהיה לך עשן. ואתם יודעים כמה היום מוציאים עשן מהמוח? כי הלב שלהם בוער. בטח, רבי יצחק. ועל זה כותב הרב, ולא ידבק בדרך הרעה, אשר מעשו באבותינו וראו בחכמים, ועל כן תקנוה. חכמים באו, ומה מספרים לך בגמרא? דרשות, מדרשים, סיפורים. למה דוד? שעמם להם? לא. כי הם רוצים שתראה מה לפניך, ודומך, וקודמך, היה להם ועשו, ובעקבות מה שהיה להם ועשו, בוא תראה לאן הם הגיעו ואיך הם סיימו. ככה אתה רוצה לסיים. ככה אתה רוצה. אני לא אסיים ככה, אני לא קוראים לי פלוני אלמוני, מה שבגמרא מסופר. אני, השם שלי אחר, השם שלי עידן. אמרתי, השם שלך עידן, אבל מעשיך כמו מעשה פלוני. כן, אבל אני לא. נדבר עוד 3 שנים. קיבלת שיחת טלפון, הודעה? אתה רואה במסך שקיבלת הודעה מדוד הגרוזיני. וזה משהו חשוב. אל תיקח את הטלפון ותתחיל, דוד, תענה לו. תעצור את האוטו בצד. דוד, מה החיים שלי? באמצע הנסיעה, אני לא ראיתי את ההודעה, מכילה. אז זה דחוף. נכון, דוד, זה דחוף. אבל אם הייתי עונה לך בדחוף שלך, והיה עוצר אותי שוטר, היה נותן לי נקודות, כנס, ולוקח לי את הרישיון. ואני מחר בלי רישיון, אני נחל כיסא גלגלים. אז אני, במקום לענות לך עד לדחוף שלך, העדפתי שתמתין חצי שעה או לעצור בצד. כי אם אני לא אעצור בצד, ואני אחזיק טלפון באמצע הנסיעה, אני אסתבך. ואם אני אסתבך, אני אהיה מסובך, ואם אני אהיה מסובך, אני אהיה מתוסבך, ואם אני מתוסבך, נגמרו לי החיים. כי לא חשבתי על המעשה שעשיתי בכמה שניות, בכמה רגעים. כי לא חשבתי על התוצאה של זה. הסתכלתי עכשיו, דוד, אני אענה לו. מה? אני... לא, אף אחד לא קבע שאני צריך לענות לך עכשיו, ולאף אחד עכשיו. לא, דוד ימתין. למה? כי אני צריך את הרישיון שלי ביד. עכשיו דוד נוסע לאיזה מקום, ואני קורא לו, דוד, דחוף, תענה לי. דוד, אני חייב אותך דחוף. דוד, אתה למה? למה אתה נמנע? דוד, אני חייב אותך. אמרת שתמיד תהיה שם בשבילי. לא עונה לי. אחר כך כותב הודעה מכילה, רבנו. הייתי באמצע נסיעה לאופנוע, למרות עם כל הכבוד שזה אתה, אני לא יכול לענות באמצע נסיעה לאופנוע. אני אמור לקוס עליו או לשמוח שהוא כזה? לשמוח, למה דוד? כי אם היית עונה לי באמצע נסיעה, או שהיית עושה תאונה, או מאבד את הרישיון, או שניהם ביחד. אתה הבנת? אנחנו לפעמים עושים דברים בזיזים.
אנחנו עושים דברים בלי לחשוב פעמיים בחיים. ואחר כך יושבים בוכים ומצטערים. כי סוף מעשה, במחשבה תחילה. בוא ניסע לשם, בוא נסגור. תקשיב, אל תסגור. תחשוב. האם הזמן נכון לנסוע? האם יש לי דברים בדרך? האם אני התחייבתי למשהו? האם יש לי את הסכום? לא, אבל כולם עושים, בוא נסגור, אני חם. אני חם, פוס לי שאני חם. אתה חם? אני הכי מפחד ממך שאתה חם. למה אדם חם, הוא נשרף. אל תהיה חם. תמתין. שיקול דעת. שיקול דעת. תחשוב. למה לך לא לחשוב? אדם שלא חושב, הוא לא מחשב. ומי שלא מחשב, הוא לא עושה חשבון. ומי שלא עושה חשבון, בסוף נופל בחשבונות. תחשוב. בשבוע הזה אין לי כלום, בטוח, מאה, תחשוב, ככה תפעיל, אהי, כמה, למה? יש לי, אין לי. טוב, בוא נסגור וגם נעשה שם עם אופציה שאפשר לשנות או לבטל. תחשוב. תפעיל את הראש. בחיים הכל יכול לקרות. אל תהיה בטוח בשום דבר, בטח לא בעצמך. אתה יודע מה יהיה מחר? תחשוב. סוף מעשה, מחשבה תחילה. יורד לאיזה מסעדה, יושב במסעדה, שומע אנשים רבים, זה בעיה שלך? מה נהיית לי פה? לא הבנתי, ראש ארגון פשע? מה נהיית לי פה? האלוקים במסעדה? מה אתה מתערב בוויכוח? אתה רוצה לעשות טוב? ביקשו ממך עזרה? תעזור. גם שם תחשוב. היום שאתה עוזר ובא לעשות טוב, אתה בסוף יוצא רע. אתה בא לברך יוצא מקלל, גם על זה תחשוב. לא, אל תריבו. מה, שמה, הוא צודק, מה, מי אתה, מה? אז אתה בא, תשב בצד שלך. בסוף תקבל בוקס, תחזיר למישהו בוקס. הוא עשה בלי חוונה, אתה עם חוונה, אתה. בסוף לאן אתה... בסוף אתה תשב בצוהר איזה חודש, חודשיים, איזה חודש, חודשיים, שעה, שעתיים. תגיד לעצמך, למה היית צריך את זה? מה התערבתי, זה שלי בכלל? מה באתי להגן? מישהו היה מגן עליי? והנה, עכשיו תראה איפה אני יושב כאן. הוא בא לך שלם פה. כי לא חשבת. כי לא הפעלת מחשבה. אני מדבר גם על עצמי. אני לפעמים טס ברכב. וההבדל בין לנסוע על 140 ל-110, מיציאה עד ההגעה, זה בדיוק 4 דקות הבדל. 5 דקות הבדל. וה-5 דקות האלה, אני אומר לעצמי, מה היה שווה שהבאתי ראשון כבר פעמיים? ונהיגה מונעת, במקום ללמוד תורה, 4 שעות לשמוע איזה כופר, חבר של אייל ברקוביץ', לשמוע אותו מדבר איתי עכשיו על נהיגה נכונה ונהיגה מונעת עם רמזורים. זה היה נכון. גם על עצמי אני אומר. אז תיסע פחות מהר. סע לאט, תגיע מהר. גם רישיון יהיה לך, גם לא דוחות יהיו לך, לא כנסות, לא נקודות, לא נהיגה מונעת. לא צריך להישאר נכה בלי ההגה ביד ו... לא מפעילים מחשבה. ממהרים, עושים דברים במהירות. אני היום אומר לכם, לפעמים קורה מצב שאני נמצא באיזה סוכת אבלים, ופתאום באה אמא אליי ובוכה לי ואומרת לי, הרב, מה אני עושה? הילד הלך, אני בוכה איתה. מסתכל על השעון, אני אומר, אם אני לא יוצר דקה, אני מאחר לשיעור. הרב, איך אני ככה ואני ככה, ואני מאחר, ואני פתאום נשאר איתה 10 דקות שלמות, והרבע שעה. אז אני מסתכל לי ברב שייחור, ורבי אברהם קשר, אומר לי, הרב, הם כבר מחכים שם. אברהם, שיחקו. לא שיחקתי משחקים. לא עשתי מסאז', לא הייתי בסאונה או באיזה ספא. הייתי עם אמא, שאיבדה ילד אברהם. תגיד להם שימתינו. ואם הם שופטים אותי, או לא דנים לכף זכות כי אני מאחר, כנראה שיש להם עין רעה ומחשבה רעה. והם לא חושבים שהוא מגיע עכשיו מאיזה, הרי אני שנוסע לאיזה מקום, לאן נוסע? שיעורי תורה, בתי אבלים, חסד, להביא איזה ארגז למישהו, כסף לאישה נזקקת, לאן אני נוסע? אז אם איחרתי, למה איחרתי? מה עשיתי באיחור? איפה הייתי? אני, אם אני יוצא מהבית, זה רק תורה, מצוות ומעשים טובים וחוזר. ומקסימום הגזמתי והרחקתי לכת מכילה, עברתי עבירה, ישבתי לאכול רבע שעה עם איזה חבר או איש מכר, 20 דקות ישבתי. מה כבר עשיתי? לא, הוא אומר שאם לא, הוא בטל את השיעור. למה? כי אני מאחר ברבע שעה. אתה רוצה שאני אטוס? אם אני אטוס, אני לא מבטל שיעור, אני מבטל 1,000 שיעורים. למה? אני אומר גם לעצמי, רונן, אתה לא משחק משחקים, אתה עושה, עובד את הציבור. לעבוד את הציבור זה כפיות טובה מהרבה אנשים, זה לא פשוט. אבל תחשוב גם אתה פעם, אם תמהר ותטוס, למי זה יעזור? אתה לא טייס,
אתה נהג, ויש חוקים בנהיגה. אם אני לא אחשוב עכשיו, החשבון שלי יהיה כבד מאוד, של כל אחד פה. אתה עושה משהו, תפעיל את המחשבה. יש לי חבר קבלן שיפוצים. העיקר לסגור עבודה, אמרו לו, הוא סגר. זה לא העיקר לעבוד. בעבודה גם צריך להרוויח. עזב את העבודה באמצע, בגלל שהבין שהוא הולך להפסיד. התחיל להגיד למה לקח את העבודה, הייתי לחוץ, תתתה. היא כתבה עליו פוסט, הוציאה עליו שם רע. הוא היום כבר 4 חודשים לא עובד. למה אתה עושה דברים מהר? למה אתה לא חושב לפני? תפין מחשבה, בכל דבר. על זה ממשיך הרב ואומר, וידע האדם בעולמו, שרוב תוצאותיו, ורוב מעשיו אשר עשה, באים מבתחילה. ולכן כתוב, טוב אחרי דבר מראשיתו. תמיד תסתכל דוד על הסוף, לא על ההתחלה. מה יצא לי בסוף ממה שהתחלתי? מה יהיה בסוף מלאן שהגעתי? אל תסתכל עכשיו שאיזה כיף בהתחלה. איזה תענוג. וואו, אתה לא יודע איך אני מרגיש הרב. אז בסדר, אתה מרגיש טוב אחרי כוס אחת, שתיים. די, עצור. אתה תשתה ותשתה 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 ותשתה. בסוף אתה תדבר שטויות, תפלוט מילים, תסתבך. גם תגיע למצב שאומרת הגמרא, מרבה יין, מרבה זנות. אתה אחר כך תקי בבוקר את החיים. לא תוכל לקום בבוקר בריא. אתה תתאפלק במיטה, ואם יתפסו את מה שעשית, אתה תסתבך ואתה תיקרא נואף ובצדק. ואם יתפסו אותך על ניוף, אז אשתך תזרוק אותך ובצדק. והילדים ישנאו אותך ובצדק, כי אבא בוגד, מסריח, לא נאמן לאמא. מה אתה רוצה? רבנו, אבל אתה יודע, הייתי איתה, אבל נכון, למה הגעת לזה? למה לא ידעת לעצור בזמן? הרי, דף לפני מה אומר הרב? ולא מצינו בתורה דבר אשר כמעט ואין בתורה דברים שאסור. אצל המוסלמים אסור יין, אתם יודעים? אסור אלכוהול. דוד שיק, אצל המוסלמים אסור אלכוהול. אצל יהודים מותר אלכוהול. אצל המוסלמים אסור להגיד דברים, אצל יהודים מותר. אומרת התורה, ואין דבר שכמעט התורה לא אסרה. מלבד דברים מסוימים שאסרה. כן, כמו... לא ניכנס עכשיו לעניין כמו הלוות בריבית, למי אסרה, מה אסרה, מתי... אבל יש דברים שאסור. כמו שאישה אסור לה לבגוד. אסור לה אפילו מחשבה לנוף. סבבה? אבל התורה שלנו מתירה הכל. זאת אומרת, את המעשה עצמו שהיא עושה, מותר לה, עם בעלה. הבנת מה הכוונה? כאילו, זה לא שאסור לה להיות עם מישהו. מותר לה שזה בעלה. אבל להיות עם מישהו אחר חוץ עם בעלה, אסור לה. כאילו, את המעשה עצמו מותר. זאת אומרת, את הלשתות מותר. רק לא בבר עם חברות משוגעות, או עם אנשים זרים, או ממול גברים שהם לא בעלך. אבל אם בעלך, מותר. במזמן, במקום ובמינון הנכון. זאת אומרת, אין דבר בתורה שיגידו לך, אסור, לא, לא מרשים, פתאום, איסור, לא. מותר לך הכל, לאכול דגים, לאכול חלב, לאכול בשר, לשתות יין. הכל מותר לך בתורה. רק לכל דבר יש את הזמן שמותר, מתי אסור, כמה מותר וכמה אפשר ומתי כבר אי אפשר. זהו. אז אם הכל מותר, למה לא לעשות את המותר בהיתר ובזמן ובמינון הנכון? עשית משהו, מינון. לימיט. תעבור את הלימיט? איך ישב פעם בן אדם מתוק, מה זה מתוק? הוא אמר לי משהו, אני מכיר את זה מהעבר שלי. היום אני כבר לא שם, כי ברוך השם אני אצלי, אני כל החיים שלי, אני up and down בקטע של המשקל. אני עולה, אני עושה דיאטות, אני יורד. אחר כך אני יורד, אני עולה פי 2, אני עושה פעם דיאטה. שתבר שם עולה, אבל פעם אחד מישהו ככה אמר לי, אמר לי, רבנו, יום אחד אכלתי, מה זה צלחת טובה? מה זה טעים היה לי? הזמנתי עוד. הוא אומר, עד שהגיע, וזה בינתיים נשנשתי סלטים בשולחן, הגיע עוד, אכלתי. הוא אומר, דע לך, שהגיע עוד, שאכלתי, עד שהגיע עוד, כבר הייתי שבע. אתה מכיר את זה שאתה מזמין, ועכשיו צריך לחכות רבע שעה, עד שהרבע שעה עוברים כבר אתה שבע, ואז אתה אוכל כי אתה אומר, חבל. רוב ההשמנה זה מחבלים.
חבל על זה, חבל על זה, חבל על זה. רוב ההשמנה זה החבלים, כאילו, כן, חבל, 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 ברוב החבל, לא, חבל, חבל לי, חבל לי, חבל לי, וחבל לי, עלה לי, נגמר. ואז יום אחד שאלתי, מישהו אמר לי, הרב, אתה לא יודע מה קרה לי, הכל עלה לי, לא יכול להירדם, הכל פתאום השתבש לי, והקטתי את הנשמה, והצטערתי שאכלתי. אתה יודע למה? כי גם באוכל יש מינון. גם לקיבה יש מינון. אתה מנפח את הקיבה, אתה מטריף את הקיבה, אתה מעמיס על הקיבה, אתה גומר את הקיבה, ואז הקיבה פולטת וגומרת אותך. אם הייתי חושב, רבנו, האמת, הייתי מסתפק מה שאכלתי עוצר. הייתי מרגיש מה זה נוח, רבנו. הנה, עכשיו אני אוכל כמובן קטנות, רבנו. אני אגיד לך את האמת, אני שותה קצת מים, כמו שהרמב"ם כותב, אני מה זה מרגיש טוב? אתה רואה כי אתה חושב? אתה רואה כי אתה עברת הקאה, עברת סיוט עם מה שעברת. האם מחר תחזור על זה? נראה לך רבנו, מה, אני מפגר? מה, אני עוד פעם יזמין, עוד פעם יוכל, עוד פעם יקיב וזה? מה, רבנו, אתה רואה אותי טמבל? אני לא טמבל, רבנו. זה שעברתי את זה, עברתי, אני מודה. אני טיפש, אבל לא כזה טיפש, רבנו. אשריך. אז למה גם בדברים אחרים אתה לא ככה? אתה רואה שזה עושה לך רע. למה אתה ממשיך? אתה רואה שמשם אתה רק נופל. למה אתה נופל יותר? כל דבר בחיים. הכל. את הולכת לבחור גבר מחר לחיים שלך. טוב, בעזרת השם, יוצא את השידוכים. את מתפללת, אבא, תשדך לי גבר טוב. תבדקי, תבדקי. אבל אני כבר בת 28, אין לי כבר זמן לבדוק. הימי שלי, של הימים שלי, של הפוריות שלי, רבנו. מה זה שווה שאת פוריה ותתחתני עם איזה אחד שיפרה לך את המוח ויעיף אותך ל... מה זה שווה? לא, לא, הרב, אני צריכה להתחתן בגיל 30, שמתי לעצמי מטרה. די, בגיל 25 נשבעתי, נדרתי שזה יקרה. שמע, אני נשבע שאני נודר שאת פגרת, די! לא, הרב, זה לא הגיוני, אתה מבין, אני כאילו... אני מבין שאת כפרה עלייך, טום-טום, תחשבי! תתחתני בגיל 32. אם מגיע לך ילדים, יהיה לך ילדים? כן. למה את קובעת? לא הבנתי. אם נגזר משמיים שיהיו לך ארבעה, יהיו לך ארבעה גם במכה אחת בגיל 45, מה את מדברת? אבל את העושר, את היראה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, את הבחירה מי הוא יהיה זה את בוחרת. ילדים ארבעה יהיו לך. השאלה היא מי? רבנו אומרים את גיל 30, נו מה זה משנה, אז הוא יגיע בגיל 30 וחצי, או בגיל 31, או שהוא לא יגיע לגיל 35. מה עדיף להתחתן, להתגרש, להתחתן, להתגרש, לעבור עוד אחד ועוד, מה זה יותר טוב? אבל איך אתה יודע שזה יקרה? כי את ספרת לי שהוא קמצן, וקמצן זה להתאבד. בסדר, בסדר, קמצן, אבל יש לו דברים, מה? והוא גבטן, וגבטן זה למות. והוא גם כעסן, כעסן זה להתאבד ולמות באותו רגע. מה הרב, עד כדי כך כן, אדם גאוותן תיזהרי. זה עוד יגיד לכם אחד שהוא עושה תיקונים לחתולה. תיזהרי. יום אחד הוא יגיד לך שאני יודע את שפת הציפורים, תיזהרי. בא לי מישהי אתמול אחרי השיעור, אומר לי, הרב, איזה שיעור, וואו. אמרתי לה, וואו, וואו, מה קרה? מה היה וואו? אומר לי, וואו, זה שכאילו דיברת עליי. אמרתי לה, וואו, מה דיברתי עלייך, שעה ורבע פה? כאילו, אמרת לי, כל השעה ורבע, ואני כזה, השם ישמור אותך, השם ייתן לך, וואו. אמרתי לה, עניין אותי, מה היה עלייך? אמרתי לה, הקטע של השידוכים, של הקמצנים האלה, זה קרה לי. אמרתי, נו, ואמרתי, ואני אהבתי אותו. אמרתי לה, וואו. אמרתי לה, וואו. אתה הולך להתחפש מחר בחור. בא לי מישהי, מה זה טמבלית? השם ימחה לה. זאתי שמדברת היא חייבת משקפיים. לא שזה קשור, היא פשוט לא קשורה. למה? מה אומרת לי הרב? אני אגיד לך את האמת, לא אהבתי את הכיפה שלו. אני אגיד לך את האמת, את חייבת מיטה?
חייבת ללכת לישון. אני לא יודע אם צריכה להתעורר בבוקר מוקדם. תגידי לי, מה קשור הכיפה שלו? אומרת, לא יודעת, היה כזה. הייתה פגישה טובה, מאוד. ואיך הוא, איך המידות, וואו. אז מה הקשר כיפה? לא הבנתי. מה, הצבע של הכיפה לא היה מתאים לה, הגודל של הכיפה? היא אומרת, הגודל היה כזה, לא יודעת. אמרתי, גודל? אמרת, הם נראה לי בני דודות. אמרתי, מה הגודל של כיפה קובע? מי הבן אדם? תגידי לי, את משוגעת? אני מכיר בן אדם, יש לו נחמן, מאומן, אנס. אני מכיר אדם, יש לו לכיפה, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מטרידן. ואני מכיר אנשים עם כיפה קטנה על הראש, יותר קטנה משל בנט. מה זה פטריה? גם עם רחפן לא רואים את הכיפה. את בטוח שזה הכפתור מתוך החליפה שנדבק לו? אומרת, נו, והרבנו, מה עם הכפתור? אמרתי, הכפתור הזה פרח, כפתור ופרח. אמרתי, זה לא קובע כיפה? אמרתי לה, לא. אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת. את כזאת נשמה תאורה. אמרתי לה, רוצה אותך כשהיא אמרה לי כן? אמרתי לה, תחטפי! גודל הכיפה הפריע לה. צבע הכיפה, היא אומרת לי, לא, הכיפה שלו היא, אתה מכיר את הכיפות האלה, השחורות הסרוגות אבל? אמרתי, נו, כיפה שחורה סרוגה, נו, וכל מי שיש לו כתיפה הוא צדיק? תגיד, את משוגעת? זה מה שהפריע. אישה יוצאת לשידוך להכיר בחור. את רואה בו שאין בו גאווה, אין בו קמצנות, ואין בו כעס, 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 אבל כעס, כעס, כעסן מאוד. אפשר שאדם מדי פעם כועס, מה, אנחנו לא כועסים, אבל יש כעסן שהיא מלא והבלה. איזה כעסן הוא. וואי, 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 איזה עצבני הוא. ברמה של היא מלא והבלה. מגיע הבית, מה שלא מתאים לו, שובר את כל הבית. מה זה שובר את הבית? הוא שיהיה בריא, הוא בחנות חשמל פעם בשבועיים לקנות את המסך שהוא שבר אתמול בעצמו. המוכר אומר לו, תגיד לי, למה אתה קונה את כל המסכים האלה? שנה שלמה כבר, זה מסך תשיעי. לא, לא, אני אגיד לך את האמת, אני מחפש מסך שיעמיד בפני בוקסים. אתה צריך, הוא צריך להביא הביתה את השק יגרוף, הוא חייב. אני אתמול פעם ראשונה, דוד כפרה עליו. דוד זה, אין גרוזיני מזויף. אבל אחת כמה חמה, דוד זה גרוזיני אמיתי, רבי יצחק תעיד עליו. דוד זה דוד. לא תיקח את הגרוזיני שבו. חתום. והוא היה אצלי, השתבח שמולד שיהיה אצלי תמיד, אני אוהב אותה עבד נפש. והוא הביא לי איזה מכשיר גומי כזה, גומי מיוחד. איך זה נקרא? דופמינו. הביא לי את הדופמינו, והוא התחיל להראות לי את מכשירים שתעשה מדי פעם. ואני אתמול פעם ראשונה אמרתי, יאללה, ניקח את הדופמינו הזה ונתחיל קצת ככה. וואלה, 5 דקות, כל הגוף שלי היה ככה, השתבח שמולד. ישר עשיתי, אני במקרחת, השארתי עם הזה. איזה רבי, פעם ראשונה אתמול. אמרתי, בוא נספר את זה לדוד בשיעור. הדופמינו הזה דופימין אותי לגמרי. ואללה, השתבח שמולד. אבל מה, למה אני אספר את זה? אני מסתכל על הלב של דוד, על הלב של אנשים שאני מכיר פה, כמו רבי יצחק ועוד אנשים. איזה לב יש להם? כולנו טעינו בחיים, טועים, מועדים, עושים, אבל הלב הזה של הרחמנות והלרג'יות והנתינה והמידות הטובות והכבוד אחד לשני והאיש בתורה המחמאה הכי גדולה, בנות יקרות, זה לקרוא לאדם איש. כך קראו למשה רבנו, איש האלוקים. כך קראו לנוח, איש צדיק תמים. ככה קראו ליעקב אבינו, איש תם יושב אוהלים. אשרי האיש, אשרי תמימי דרך. יש אנשים שאת רואה שהוא איש, קודם כל שיהיה איש, אחר כך צדיק. מה זה שווה? שיש צדיקים, כביכול צדיקים, חסידים, הוא לא בן אדם, מה זה שווה? לכן שגבר פוגש אישה, מה יבדוק בה?
איזה יפה אני, איזה שווה אני. מה יבדוק בה, רבי יצחק, רבי דוד, מה יבדוק בה? אומר הנועם אלימלך, קודש קודשים. רבי אלימלך מליז'נסק אומר, יבדוק בה את מידותיה הנאות, הטובות והצנועות. תסתכל באישה, תראה שהיא לא מרימה עיניים, שהיא מורידה עיניים, שהיא לא עונה, שהיא לא מתחצפת. יש בחור אתיופי שאני מכור אליו, אוהב אותו אהבת נפש, יצחק ברני. רבי יצחק הצדיק שלי, הוא מנתניה. אני גדלתי עם האתיופים. אני גדלתי באזורים אתיופים, הם קוראים לי נצ'י, נצ' יעני לבן. נכון? נכון, יעני נצ'י זה לבן, נכון? נכון. אז אני הייתי נצ'י, היום יש זמר שנקרא נצ'י נצ' יעני לבן לבן, לבנבן. ואני הייתי נצ'י, רוני נצ'י, הייתי נצ' ואני רוצה לספר לך משהו. הוא אתיופי שהתחתן עם נצ'ית. עם בר, כן, כן. והוא היום מדבר איתי, הוא קם, קם מדבר ואומר לי, הרב, אני יכול להגיד לך, אני רואה בעיניים אנשים שהאישה שלהם הרסה להם, גומרת להם את החיים עם הפה שלהם, עם ההתנהגות שלהם, עם הזות שיש בה, עם האיכסה. ואני יכול להגיד לך על אשתי דבר אחד. פעם אחת, אחרי כמה שנים, קצת הרמתי קול. והרגשתי איכסה עם עצמי, איך אני מעז להרם קול על אישה כזאת טובה שיש לי. והוא כזה איש טוב. ואני אומר לעצמי, מה אתם מחפשים בחיים? מה אתן מחפשות? מה אנחנו מחפשים? מה צריך למצוא? איזה יפה אני? ראיתי כבר מה נהיה מהיפות האלה. איזה שווה אני? היא בטוחה ששווה מיליון דולר. אני רוצה להגיד לך, אפילו לא שקל וחצי. מי זאת אישה באמת שווה טובה? זו אישה עם מידות טובות, בעלת ענווה, צניעות, עדינת נפש, זורמת, כלילה. אתה לפעמים אומר איזה מילה, אז יש כאלה שנתקעות. אתה תשלם על מה שאמרת. מה זאת אומרת? אתה תשלם. מה, נהיית אל פצ'ינו? אתה עוד תשלם. באמא שלך, ריימונד. אם אתה חושב שזה יעבור ככה, אתה טועה, מאמי. חייך אתך. ואתה בא להגיד לך, אם אתה חושב שזה יעבור ככה, את טועה. ואתה רואה שזה לפני החתונה ככה. מה אתה מתחתן איתה? אם לפני החתונה זה ככה, מה יהיה אחרי החתונה? איך כולם אמרו לי? אחרי החתונה הן משתנות. נקווה שלא. אבל אם לפני החתונה היא כזו, מה עוד יקרה שתשתנה? כאילו שאתה בא לחופה, תביא חבל. לא חגורה, חבל. למה? כדי שיהיה לך קל עליך, לא צריך להום סנטר, שכבר יהיה עליך לתלות. למה רבנו אתה שתילי? אני לא שתילי, קושקוש. אתה עוד לא התחתנת, כל יומיים ויכוח. אתה עוד לא התחתנת, אתה כבר השתגעת ממנה. אתה עוד לא התחתנת, אתה בוכה לאמא שלך. אמא שלך עוד לפני שהתחתנת, בגיל 40, דומה לאישה בת 67. פנים שניהו לה, היו לה פנים יפות של טורטיה, של טורטית. ניהו לה פנים של מקופלת, של אלית. גמרת לאמא שלך את הפנים, כולה כיפולים, דאגה לבן. לא יהיה בסדר, רבנו, אל תהיה שלילי, עזב אותך, רבנו, היא תשתנה אחרי החתונה. ברור שהיא תשתנה. אתה רואה, אתה בעצמך יודע. אני יודע שהיא תשתנה. אז למה לא? כי היא תשתנה, היא תהיה יותר מפלצת. אם לפני החתונה היא מפלצון, היא עוד תהיה מפלצון גדול. קהל קדוש, אשדוד. כל דבר בחיים, תפעיל מחשבה. למה? כי לכל תחילה ראיתי קץ. לכל התחלה ראיתי סוף, והרי סוף זה התחלה חדשה. אנחנו היום, אחרי פרשת בראשית ונוח, אנחנו רואים את ההתחלה של העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ מה הייתה? תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ממשיכה הפרשה. לא עובר בן שחרית. סיימנו מוסף. 3.5-4 שעות, אתה מגיע למנחה. נוח, איש צדיק תמים, היה בדורותיו את האלוהים, התהלך נוח. פרשה אחת.
עשרה דורות מהאדם הראשון עד נוח. והעולם נחרב. אתה יודע למה? כי מי שיחריב זה מי שלא ראה נכון את הסוף. אם היה רואה נכון את הסוף, לא היה הסוף. אם הוא לא היה מקנה, הוא לא היה רוצח את אח שלו. אם הוא לא היה מקנה ורוצח את אח שלו, לא היה את כל מה שיש עד היום. ובעקבות מה שקרה עד נוח, גם למצב שכזו כפירה גדולה, שנוח התריע 120 שנה וכולם תחזרו בתשובה. ושכולם לא יקשיבו וחזרו, כולם בסוף תבואו. ונוח ניצל בטבע. אחרי השיעור הזה, תצילו את עצמכם בטבע שלכם. איך תצילו? גם אם אתם יחידים, תשאר איש, צדיק תמים. את האלוקים, תתהלך. איך הולכים עם השם שמפעילים שכל, מפעילים מחשבה? איך? שרואים את הסוף של המעשה שאתה הולך להתחיל אותו עוד שנייה. אל תתחיל. בתנאי תתחיל, שתבין איך זה ייגמר. איך תבין איך זה ייגמר? תפעיל את השכל, תראה את התמונה היום. תבין מה הולך להיות מחר. אדם חכם מצליח כשרואה מה הסוף של ההתחלה שלו. מתחם מצליח. או מתחם חדש. מתחם חדש לא בטוח שיצליח. אבל רגע, יש פה סביבה מאוד גדולה, וגם אין פה מתחמים של קנייה, אז אולי יהיה שווה. אבל אם הוא כבר מצליח, ואתה פותח, ויש מלא תזוזה ועבודה, אולי תצליח יותר. אבל לפתוח חנות במתחם שאין תזוזה, אין עבודה, והחנות הזאת כבר פעם עשירית בשנה מוזכרת, אז מה אם זה זול? סביר להניח שגם אתה תסגור ותיפול. למה? כי התלהבת לפני שחשבת. תחשוב, אל תתלהב. שאם תחשוב, בסוף תתלהב. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. אני רוצה אותו חדש רבנו. לחבר שלי יש, למה שלי לא יהיה? מה, אני לא מגיע לי? מגיע לך. אבל לחבר שלך יש אבא שנתן לו. ואז אני אקנה לעצמי, אני אעבוד, ישלם. אתה תשלם, אתה תשלם ביוקר. כי כל חודש תשים 2,500 שקל הלוואה ואתה מרוויח רק 7, אתה תשלם, הערך של האוטו ירד, ההלוואה תחזור, יבוא יקחו את האוטו, אתה תשאר גם בלי אוטו, גם עם חוב, גם עם ריביות, ועם צרות, ועם עיקולים. יש לך 20 סל 20, יש לך 100 סל 100. למה יש לך 10 אתה נוסע על 200? אני לא מבין את זה. זה כי אתה לא חושב, אתה מתלהב. סוף מעשה, עכשיו התחילה. כל דבר בחיים, רבי יצחק. כל דבר בחיים. זה שיעור דו לכם. אני אומר לכם את זה. זה שיעור שמי שיקח אותו, זה לא שיעור מוסר. זה הרבה סיפורי מוסר, אבל זה שיעור תלמודי נטו. ללמד את המוח לחשוב. למה אני עושה? מה יצא לי מזה? מה יוצא לי מזה? מה התועלת? מה יצא? מה יצא? מה יצא? אתה רואה את זה עכשיו? מה יצא? מה יצא מזה? מה יוצא משם בסוף? תחשוב. התחברת על... תחשוב. מישהו כתב לי הודעה, אני נשוי באושר 26 שנה. מגיל 18. מבין 44. מאוהב באשתי, והיא מאוהבת בי פי 10. אנחנו עם 6 ילדים. במשך חודש האחרון מישהי בעבודה לא מפסיקה לפלרטט איתי ולהציק לי. ואני מרגיש שליבי, ליבי, ליבי נפתח. מיד אמרתי לו, או שאתה מתפטר, או שהיא מתפטרת, או שאתה חוסם, או שאתה לא יודע מה, אבל אם אתה הולך מחר בוקר ואתה עדיין תפגוש אותה, תזכור. אתה תתפרק, והתפרק לך הבית. והיא המנובלת, תפרק אותך. ואחרי יומיים שהיא תבין שהתפרקת ואתה מפורק, היא גם תזרוק אותך. מה הוא יעשה, אני לא יודע. מה הסוף שלו ודאי לי. כי מי שעושה משהו לא מוסרי, מי שעושה דבר שהוא לא ערכי, מי שעושה משהו שמנגד את ערך ומוסר ודרכה של התורה,
בסוף הוא מסתבך איתה. בסוף אותה תורה, הוראה שהוא כפר בה, ההוראה הזו הופכת לו לחשיכה. כי מי שלא הולך בדרך של האור, בסוף רואה חושך. אני כתבתי לו תשובה. מה הוא יעשה זה שלו? אבל נתתי לו להבין את הסוף שלו. כי סוף מעשה, במחשבה תחילה. כל דבר בחיים, בנות צדיקות, אחים שלי היקרים, אנחנו אחר כך מצטערים על משהו. אתם יודעים למה מצטערים אחר כך על משהו? בגלל שאת המשהו הזה התחלנו כי לא חשבנו על אחר כך. לכן אנחנו מצטערים. תמיד מצטערים אחרי. כי לא ידענו לצייר את עצמנו לפני. תצטער לפני, רבי יצחק, תצטער לפני. תצטער לפני. שלא תצטער אחרי. ועדיף צער של חודשיים, שלוש. מאשר צער של 40, 50, 60 שנה קדימה. כי לא חשבת לפני. על כל דבר. כל דבר. שיחקת עם מישהו באוטו. יכלת לוותר לו. מה אתה רב איתו בכביש? אני אומר את זה לעצמי גם. לפעמים אני רואה בן אדם נוסע במהירות על הכביש, ואני רוצה לעצור להגיד לו, די, תפסיק, אל תיסע ככה, אתה מסכן פה אנשים, די. ואני רואה אותו, אני אומר, די. אתה מסכן פה אנשים, אתה מסכן את עצמך, די, ואתה עוד עם כיפה. אני נסה לחנך אותו. אמר לעצמי, תגידי, מי אתה מחנך? המפגר הזה, אתה יודע, סתם כיפה יש לו, מי הוא? אולי לך, יוציא לך סכין, ידקור אותך. יעשה, ייכנס בך, יש לך ילדים לידך. מה אתה עושה, רונן? לעצמי, אני אומר. הוא רוצה להסתבך, הוא רוצה לנסוע מהר. הוא רוצה שיסע, מה אכפת לי? אני ניסיתי, לא הלך. מה אני? מחנך? מה אני? מורה? מה אני? טסטר למד? עושה מבחנים פה לאנשים? אני יודע, את עצמי, השיעור הזה הוא חינוך לעצמי גם. סוף מעשה, במחשבה תחילה. אני שכן את השיעור הזה, דיברתי על הרבה נושאים של הרבה אנשים, וכשנהגעתי למצב של נהיגה, זה תמיד היה על עצמי. כי בנהיגה, אני יודע איפה המינוסים שלי. אני יודע איפה אני לא בסדר. אדם ידע הנפש בהמתו. אני יודע שזה קשור לנשים ודברים כאלה, בן פורת יוסף, בלי עין הרע, בן פורת יוסף. אף פעם בחיים שלי לא דיבר אליי, לא תהיתי. אני מסתכל על הבנות, על החיות שלי תמיד. החיות. אמא, דודה, סבתא, אחות קטנה, אחות גדולה. אז זה לא מדבר אליי. אני מסתכל על דברים שקשורים לעבריינות, פשע, דברים כאלה, לא מדבר עליי. מביא לכם סיפורים מהחיים. אבל כשאני מדבר על דברים כמו נסיעה, זה כן מדבר אליי. כי אני כן נוגע בטלפון לפעמים בזמן נהיגה, ואני מצטער על זה, ואני מקבל דוח על זה. אני כן עובר את המהירות המותרת, ואני מקבל דוח על זה. ואחר כך אני מוזמן לנהיגה מונעת, נהיגה נכונה, או עיבוד ראשון לכמה חודשים. ואני נשאר כמו נכה. כי אני, העבודה שלי כל היום בדרכים. ואני מצטער על זה. עכשיו, זה לא כי אדם הוא טיפש או מפגר. זה כי הוא לא חושב באותו רגע. כי הוא ממהר, כי הוא לא יודע מה. וזה לא נכון. זה לא נכון. אדם צריך לחשוב. אדם צריך לחשב. אדם צריך להתחשב. אדם צריך לחשבן. כי בסוף מגיע החשבון. ואם לא נחשוב, החשבון יהיה מאוד רע. מאוד רע. אני רוצה להגיד לכם משהו כואב. מאוד כואב. פשוט לא רוצה לרמוז רמזים. כי זה מישהו שהוא קצת קרוב אליי בחיים. לפני כמה חודשים, יש לי אדם מאוד קרוב אליי. שאימא שלו אחת שאוהבת להתערב לאנשים בחיים. היא אוהבת להתערב לו בחיים, דוד. רבי דוד, אחי יקר, זאת אימא כזאת, היא לא השם, היא כזאת, אוהבת להכניס, נוס, היא אוהבת לשים את האף בכל מקום. ולא יודע מה היא אמרה לו בקשר לילדים שלו, הוא נפגע. אז הוא מהמגננה אמר לה משפט מאוד קשה. אמר לה, ברוך השם שאני כזה ולא כמוך. אמר לו, לא כמוני? אתה קיבלת ממני הכל. יש לי שני ילדים. ושני הבנים שאתה קיבלת יותר מה... אתה קיבלת... אתה לא כמוני?
אתה יש לך עוד מה להגיד עליי? אמר לה, כן, לא כמוך. אני מה שנותן להם לא נתת לי חצי. הוא לא כזה, הוא לא כזה. הוא באמת ילד טוב, הוא בחור טוב. לא יודע מה עבר עליו באותו יום. פגע במה זה פגיעה. באותו לילה היא הלכה לישון. בבוקר היא קמה. הוא אמר, אני אתקשר, לא, ככה הוא מספר לי בדיעבד. אני אתקשר, לא אתקשר, אתקשר, לא אתקשר. התקשר אליו אבא, התקשר אליו אבא שלו, הבעל אבא. הוא אמר, תגיד לי, מה אתה עושה לאמא שלך? עכשיו, הוא נכנס, לא יודע לאיזה, יש פעמים יצרה כמו סטן, נכנס לבן אדם. נכנס לאיזה לופ. מה אני עושה? לא תגיד לי, חניך את הילד שלי. תגיד לי, מה, מי הוא מי? והילד שלך בן 4-5. מתנהג לא יפה הילד. מחצוף, מקלל. אני אדאג, זה הבן שלי, אני נותן לו, אני עושה לו. בסדר, אבל למה אתה אמרת לה שאלה? אתה דרך לקחה את זה קשה? שתיקח, צריכה להתנצל בפניי. בצהריים היא עלתה למונית. המונית איך שוריתה בעבודה היא בכניסה לאיפה שהיא עובדת. קיבלה דום לב. ארבע חודשים עבר, 5 חודשים, הבן אדם לא יוצא מזה. אומר לי, הרב, איזה אימא, איזה אימא, הרב. אמרתי לו, אז מה קרה לך? הוא אומר, לא יודע. לא יודע, כמו שטן שחדר בי לצאת, לא יודע. אומר לי, הרב, דע לך, אני בחיים לא יוצא מזה. אני בחיים לא אשתקם מזה. אני כל החיים אחיה את הרגע של היום האחרון עם אמא שלי. אני יודע שהיא הלכה כי אני פגעתי בה. אמא שלי ישנה שני ילדים. אבא שלי כל החיים הרביץ לה. אבא שלי כל החיים פירק אותה, והוא היה מגן עליה מפני כולם, אבל היא לא הייתה מוגנת ממנו. לא, כן. הוא היה מגן עליה מפני כולם, אבל מפני עצמו היא לא הייתה מוגנת. אומר, זה לא רק שאני כואב, כולם גם משאים אותי שהרגתי את אמא שלי. ועוד איזה אמא הרגתי, אמא שנתנה לי חיים. עכשיו, רבי יצחק, תחשוב ש... תחזיר אותו שנייה אחורה שהוא ראה את הסוף של המעשה. תחשוב שהוא היה חושב בתחילה. היה כזה סוף? כל התמונה משתנה. כל התמונה משתנה. זה התשובה של השיעור, כל התמונה משתנה. איך התמונה? הרי תמונה זה סוף או התחלה? עכשיו תמונה הוצאנו למחירה אותה. התמונה זה הסוף שהוצאנו או זה התחלה? סוף. התמונה הזו הייתה להתחלה. כל הצבעים האלה, שעכשיו תורם מושלם, מתישהו זה התחיל בקווים, והתחיל בלמלא, והתחיל בלעתיז, והתחיל. משהו עבר, משהו נהיה, משהו. זה הגיע לאנשהו מאיפשהו. התמונה, הסוף של התמונה, זה תלוי באיך היא התחילה. שמה? תשע שנים. אחרי אני אומר, תפעילו מחשבה. אהובים שלי, תפעילו את הקו מחשבה. תפעילו מחשבה. כמה כיף לראות אתכם ככה, ככה, השתבח שמו לעד אשדוד. השתבח שמו לעד. כמה כיף לראות את הפרצופים שקשיבו לשיעור ומבינים כמה זה נכון להפעיל את המחשבה. מה אתה נכנס להיות חייל באיזה ארגון פשע? מה אתה נכנס להיות חלק מאיזה שפעת של כמה חבר'ה טובים? בסוף כולם או נתפסים, או יושבים, או מתים, או נשארים נכים, עם רגליים מפלסטיק וגומי, בלי כפות רגליים. לאן אתה הולך? לאן אתה רץ? דרך קצרה היא תמיד דרך ארוכה. תזכרו, אבל דרך ארוכה היא תמיד דרך קצרה. קצרה היא וארוכה. יש ארוכה היא וקצרה. אתה רוצה הכל מהר? הכל עכשיו? הכל, הכל, טק, טק, מהר, טק, טק, עכשיו, עכשיו, בגיל 20, 19, 18, 21, 2, מה שאחרים ב-70 שנה אתה רוצה להשיג ב-22? אתה תשיג. אתה תשיג, דוד, אתה תשיג. אבל אתה 40-50 שנה קדימה תשלם על כל מה שהשגת. ויש כאלה שלא השיגו מהר, חיכו עד גיל 60. ובגיל 60, 20-30 שנה נהנו מכל התוצאות של ה-60 קשים.
זה ארוכה, אבל היא קצרה. אתה רצית קצרה, אבל היא ארוכה. אתה רצית מהר, ואתה תראה עכשיו שזה הולך לאט לאט לשלם. יש כאלה שלא רצו מהר, ידעו לכל דבר, יש זמן, תקופה, מקום, שעה. יבוא השם, לאט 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 לאט. ובסוף זה מהר, זה כיף. זה השיעור שלנו. סוף מעשה, מחשבה תחילה. דרך קצרה, שהיא ארוכה. דרך ארוכה, שהיא קצרה. והכסילים לא יבינו. וישובו על פשעם. אין בעיה שהיית פושע, שעשית פשע וחטא. גם אני טעיתי בחיים. אבל כל המטרה של העולם ושלנו כבני אדם יהודים בעולם, זה לשוב מהאבון ופשע. איך אני אומר בכל השיעורים שלי? כשאדם כותב איקס, הוא כותב ככה. אחד, שתיים. נכון? אף אחד לא כותב איקס בצורה אחרת. כולם כותבים ככה איקס. נכון? תעשו אתם סתם לכתוב איקס עם היד, תראו איך כותבים איקס. פעמיים למטה, נכון? פעמיים למטה. אומר השם יתברך אצל מורה, אם טעית בשאלה, 9 ועוד 9, 17. מה הוא עושה לך? X. אצל הקדוש ברוך הוא, אם טעית בשאלה, אז הוא עושה קו אחד. הוא אומר לך עכשיו, 9 ועוד 9 כמה? אתה אומר, 18. אז הוא עושה לך ככה. וי. אצל השם מותר לטעות, אבל תקן את הטעות. כי אם תיטה ושוב תיטה, אצל הקדוש ברוך הוא זו הטעות. בחיים אומר הקדוש ברוך הוא, נפלת? אין בעיה, נפלת. כולם נופלים. עכשיו אני לא רוצה שעוד פעם תיפול. כי מי שנופל ושוב נופל זה איקס. אבל אחרי שנפלת, קום. ואם נפלת וקמת, אצלי זה וי. העיקר שתקום. זה היה השיעור שלנו. אך, אך. קהל קדוש, אשדוד היקרים, אני מודה לעדה הגרוזינית, שסוף סוף אני הולך לזכות ולהגיע למדינה שלהם. אני ביום ראשון ב-5:20 ממריאים רבי דוד, והלוואי ורבי יצחק יפתיע, אנחנו ממריאים לטבליסי. בעזרת השם יתברך, אנחנו ממריאים לגיאורגיה, לגרוזיה. בעזרת השם לשני שיעורי תורה ביום שני בשפה הרוסית וביום רביעי בשפה העברית לשני שיעורים מתוקים מדבש במדינה מתוקה מדבש ועדה קהל קדוש בישראל העדה הגרוזינית מתוקים מדבש אנשים מיוחדים שמביאים אותנו ככה באהבה גדולה לדרוש דרשה במדינה ש 9 שנים אני דורש ברבים, הייתי במלא מדינות. בגיאורגיה עוד לא הייתי, זו פעם ראשונה שלי. אני מתרגש, ובעזרת השם אנחנו נעשה שם תורה, ונגדיל תורה ונאדירה. אני מודה לזוג, אני קורא לכם זוג, זה לא נשמע טוב, אבל היום להגיד עליכם זוג זה, וואו, ממתי, וואו, וואו, כן, וואו. לא רבותיי, זה לא אסי ורוברט, זה דוד ויצחק, זה גרוזינים אמיתיים. זה לא זיוף עם קריות, זה משהו השתבר שמו לעד. רבי דוד, רבי יצחק, אני מודה על הזוגיות הזו, היפה הזו, שהיא כולה מביאה פירות של תורה וזיכויי רבים. היא כולה עם תועלת ענקית להגדיל תורה ולהדיר. אני מודה לכם שאתם קיים, אני אוהב אתכם אהבה גדולה, אהבת נפש. אתם חלק מהארגון, חלק מהזיכויי רבים, חלק מהעזרה והתמיכה להמשיך להגדיל תורה. שהשם יברך אתכם. והשיעור הזה יהיה כולו לעילוי נשמת תמר בת עזיזה ומרדכי בן לאה ובת שבע בת לאה ולרפואה להבדיל לרפואה רבקה בת בת שבע וסבטלנה בת ברוניה וימית בת חווה לידה קלה בעזרת השם אמן ואמן זה ההזדמנות לאחל לרבי דוד שלנו, שנזכה להיות ולראות בחופתו. אמן! ובעזרת השם, להיות ושותף תמיד בשמחתו. אמן. שאני אוהב את האיש הזה, אהבה מטורפת וגדולה, וזה שיושב לימינו, זה אהבה לא פחות ממנה רבי יצחק, שאני רוצה להגיד לך פה ליד כולם,
מזל טוב, מזל טוב, והרבה מזל טוב, שבביתך נשמע כל ססון וכל שמחה, ותמיד ישמע כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, שבקרוב אתה תהיה לא רבי יצחק ואבא יצחק, אתה תהיה סבא יצחק. ובעזרת השם, לא! לא, תראה, אני אגיד לך, יש בינינו תחרות, יש בינינו תחרות אחת ואין בינינו תחרות. זה מי יהיה סבא ראשון. זהו! זה, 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 נשאיר, נשאיר את זה לילדים, זה לא אפשר להתערב להם. אוי ואבוי לי. תראה, אני זרקתי להם את זה ביום של החתונה שמתחתנים בשביל להביא ילדים. דיר בלק אם לא. בינתיים הם לא יודע מה שם. הולך, אבל... אצלי אבא פעימה כבר על אמא שלה, אבל... אמא שלה, אבל... תראה איך אני... הרבה יצחק אני חזרת, אני אמרתי לבת שלי, סופיה, סופיה, כפר, אני לא, באמת, אני לא מהר אותך ואני לא מזרז, אני גם לא מבקש ממך, כאילו... יש לך 9 חודשים ללדת. זהו, זהו. אתה יודע, היא לא הבינה את זה כמה דקות, היא לא הבינה את זה 9 דקות, היא לא הבינה. אחרי זה נפל לה סימון, היא אמרה לי, אבא, אמרתי לה, מה? אני בעצמי ילדה, אמרתי, נכון, ילדה, היא הולדת, ילדה. אשתי עומדת תמיד על השולחן שאנחנו שוחקים על זה, אצלנו במשפחה היו הרבה תאומים, ובת שלי, לא שהתחתנה, מה, אם יכול להיות שיהיה לי תלתי, אומרת, כן, זה מדור לדור, זה אומר כל אחתי, הפחדת אותם, הפחדת אותם. החתן אומר לי, אחד לנו, אחד לכם לנו, אתם מחלקים לנו את זה עכשיו. אני זוג את הפצצה, בלי נדל מחר. רבי יצחק, מזל טוב, חיים שלי. אני אוהב אותך. מאוד מאוד. אני אוהב את כולכם, אשדוד. תודה שהייתם, באתם, נשארתם. בעזרת השם, שבוע הבא יש לכם חופש ממני, אבל לא מהשיעורים ביוטיוב ובפייסבוק ובאינסטגרם ובטיק טוק ובגיהנם. וכל הגיהנום שהזכרתי, אז מה צדיק? באו איתנו בשביל שתי שכנים אהובים, באמת מתוקים, עוברים לזולת אנשים טובים. אני רוצה בעזרת השם שאחרי השיעור, להתאבלו ממכם ברכה. באהבה. ואלו נשמתים השלו שלפני שבוע. באהבה. הייתם אצלם בעזרת הבדלים. באהבה גדולה. אז... אמן, אמן ואמן. רגע לפני שאני אצא מפה אחרי הקדיש, אני רוצה להגיד לכם משהו. רגע אחרי שנסיים אני אגיד לכם משהו. כן, מה רצית להגיד? אני רק רוצה להגיד שמחקת אינסטגרם. מחקת אינסטגרם לגמרי? השתבח שמו לעד. אני גאה בך. אני מקווה שאני אשם בזה. לא, בחיים תמיד אני אשם. אני רגיל שאני תמיד אשם. לפחות באשמה כזאת יש דבר שמולד. קהל קדוש, אשדוד, אז קודם כל תודה רבה, שיהיה לכם את הכי טוב בעולם. תמשיכו לעקוב אחרינו בכל המקומות ששם אנחנו משודרים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין במספר 052-977-1033 להזמנת שיעורים לכל מקום במדינה, להמשיך להגדיל תורה ולהאדירה. אפשר להזמין ב-052-977-1033. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.